בסדר. אנחנו... אני קדימה. אברהם. סליחה, תנו לי לעבור, סליחה. צלם בפנים. סליחה. סליחה. תן לי רק לעלות. תן לו לצלם. סע קדימה, אני אעלה. תתקדם. אני אעלה תלו. זהו, עצור. תעלה מאחור. כן, מני. צריך. אתה גם מפחד? טנקי! מה קורה? ספר לי מה היה פה. הטורים הקשים. מה המצב שלו? בינוני? יד שלא מבארים. יודעים מי עשה את זה? לפי הדברים שמדברים פה, רעולי פנים. שנייה אחת, איציק, ברשותך שנייה. 40-41